מהיום שהאדם נעמד על רגליו וקצת אחר כך על דעתו, הוא הרים את עיניו אל השמיים ומצא שם את ההרים. ואיפשהו פסגות ההרים, גג העולם הפכו לסמל להצלחה בכל תחום ותחום בחיים. לעמוד על גג העולם הפך להיות ביטוי ששגור להצלחה, ולא משנה על איזה תחום אנחנו מדברים. אם אני צריך לשפוט היום מה הביא אותי לפסגת האברסט, אני חושב, או מה היו הסיבות לזה שהצלחתי להגיע לפסגת האברסט, אז בראש ובראשונה זה החלום. החלום זה הבסיס להכל. והחלום הזה הביא לדחף מספיק חזק שמשך אותי לאורך כל הדרך הארוכה הזאת. על ההר עצמו זה עבודת הצוות, זה הניסיון, זה הלוגיסטיקה שהוכנה כמו שצריך, התוכנית שהוכנה כמו שצריך.